התחיל לעשות שימוש קצת בדברים האלו כאן. זה מסובך היה לי כל כך. אז בסוף... אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? כל אחד מקבל דף, יכתוב... לא, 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 לא. אנחנו... אני רוצה היום למי זה לסיים את הנושא של התרומות ומעשרות, וחשוב לי שכל אחד שנמצא כאן היום, כל אחד שנמצא כאן היום, יצא מכאן, יודע ומבין בדיוק איך להפריש באופן המעשי, לא רק באופן המעשי, גם יבין בדיוק מה שהוא עושה. לצורך העניין, כמעט הבאתי פירות, אבל אין לי 100 פירות לצורך העניין, כדי להבין מה זה מעשר ומעשה מן המעשר והכל, אז אמרתי נעשה את זה בפתקאות. לצורך העניין, דברים מאוד, אז קודם כל בואו, פיתחו, בבקשה, בעמוד, אני אומר לכם, זו הצורה המעשית, אני ישר הולך, מתחיל, סדר ההפרשה בעמוד 291. 291. שימו למה עשיתי כאן. כאן לכאורה יש לי 100 פתקאות. רק במקום לגזור ל-100, אז עשיתי ככה. אתם רואים, יש כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ניירות. כשכל נייר, הנה, חתכתי אותו כאן ל-10 חלקים, בסדר? ברשותכם את זה לא חתכתי, אבל זה כאילו כל אחד 10 חלקים. יש לנו כאן עכשיו 100 פתקים. כל זה הפירות שיש לי, ומהם אני רוצה להפריש תרומות ומעשרות. נזכיר לכולנו רק בגדול, לפני שאנחנו עכשיו יורדים למטה, איך לעשות את זה, צריך להפריש בעצם 3 הפרשות. תרומה גדולה לכהן. השיעור של תרומה גדולה הוא משהו היום, כי אנחנו במילא לא, הוא לא אוכל את זה. מדין תורה זה משהו. אמרנו מדרבנן, הם באו ואמרו, כשאני אזכה לתת לכהנים באמת, עין יפה, עין נכון, עין ירה, עין בינוני. יפה. אנחנו נותנים משהו. נותנים ללוי עשירית. עשירית מכל זה, זה כאילו פתק אחד שלם כזה, נכון? עשירית, 10% מכל היבול כאן שיש לי, אני נותן עכשיו ללוי. הלוי עצמו צריך להפריש מתוך זה עשירית. עשירית מתוך זה הוא צריך לתת מעשר מן המעשר לכהן. תרומת מעשר זה נקרא, תרומה זה תמיד לכהן. אז יש שנתיים אני צריך לתת לכהן משהו, משהו, משהו. הוא צריך לתת עשירית. אוקיי, נזכור. ויש לנו עכשיו את ההפרשה האחרונה שהיא תלויה בשנים. מתוך 6 שנים, שנות א', ב', ד', ה', זה לתת מעשר שני, כן? וזה עוד מעשר, עוד מעשר. מעשר שני, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה? מעשר שני, עולים לירושלים ואוכלים, בירושלים בלבד, בטהרה, ובשנים ג' ו', אני לוקח את המעשר הזה, לא מעשר שני, זה מעשר, אני שאני נותן את זה לעניים, מעשר, זה בגדול. באופן המעשי. באופן המעשי זה כך, שימו לב טוב. מה? נכון. אם אנחנו, אגב, איפה אנחנו ממוקמים, ואני אגיד לכם באופן מעשי ביותר, על היום, חודש אלול. השנה הזאת שאנחנו בעצם מסיימים, אבל נראה שבחלק מהדברים זה רחוק נקרא מלסיים, אלול, תשע"ח, הייתה השנה השלישית מאז השמיטה, שנה שלישית, אמרנו הרגע, עניים, נכון, כמלבב עניים. ואני אגיד לכם באופן המעשי היום על סוגי הפירות והירקות, מה קורה בדיוק היום למעשה. חודש אלול, עוד מעט נגיע. אבל לפני זה בוא נראה איך אני מפריש עכשיו. אני בעצם הייתי צריך ככה, לקחת טיפה, אפילו לא פתק, פתק אחד זה מעית. אני אפילו לא צריך מעית, אני צריך משהו, נכון? אבל את האמת היא ככה, המעית הזאת, למי בוודאות אני צריך להפריש אותה היום? לכהן, בתור תרומת מעשר, נכון? שזה מעית, כולם איתי, ממש אם מישהו לא מבין אותי, יעצור אותי באמצע, שיבינו כולם. אני משתדל להגיד זה לאט וברור. זה מעית. מעית זה מעשר מן המעשר. את זה צריך לתת לכהן. בעצם מי שצריך לתת את זה הלוי. אבל אנחנו נעשה בשבילו את הכל. כל אחד מאיתנו בעל הבית יעשה את הכל. אז אני מעית. האמת היא שאני צריך עכשיו עוד קצת. עוד קצת בשביל תרומה לתת לו. אז אתם יודעים, בצד הזה, אני חותך מהפתק הזה, שהוא היה מעית. אני לא צריך את כל המעית. תגידי, תקח מעית. לא, חבר'ה, שמדברים על טונות, כל שיעור זה המון המון. אז אני לקחתי כאן מעית ועוד קצת. בסדר? אני מפריש את זה עכשיו למעשה. דיינו, כל אחד שעשה לעצמו את החשבון. אם יש לך כאן 100 פירות, אתה לוקח פרי אחד ועוד חתיכה מפרי אחר.
אם יש לך עכשיו כאן רק 10 פורות או פחות, תעשה קצת יותר ממית, אתה חותך, לא צריך את הכל, לא צריך את הפוח שלם, עגבנייה שלמה או מלפפון שלם, לא צריך. את זה אני מחזיק ביד, בסדר? את זה אני מחזיק ביד, אפשר גם לשים את זה בצד, אבל אנחנו נחזיק את זה ביד, ועכשיו בואו תראו איך שאתם מבינים את כל מה שכתוב בסדר ההפרשה. שימו לב, יש כאן נוסח, יש גם נוסחים אחרים, אבל הנוסח הזה מקובל, ידוע, הוא ברור, ואנחנו נבהיר מילה מילה. לאחר ריכוז הפירות, אני קורא את כל הקטע בהי, בסדר? לאחר ריכוז הפירות הטעונים הפרשה, נוטלים מעט יותר מאחד ממאה מן הפירות, ומבדילים את ההפרשה משאר הפירות. עשיתי את זה, לקחתי קצת יותר אחד ממנה, והבדלתי. אם זה פירות טבל ודאי, טבל ודאי רבותיי אצלכם שייך רק אם אתם מפרישים מפירות שגדלו בקרקע שלכם. כל מקום אחר שאתם לוקחים, כל מקום אחר, גם אם זה אומרים לא הפרשנו כלום, זה עדיין בקדר ספק, אתם לא מברכים. אין ברכה. ברכה צריך להיות ודאות של 100%. ודאות של 100% יש לנו רק במה שאני מגדל. הלאה. כמובן לכל החקלאים זה נכון. אתה מקבל ממי שגידל. מה? או שאתה מקבל ממי שגידל ואומר לך, זה מעט אמת, הוא נותן לך מהלימונים שלו, אמת ויציב. הלאה. אז אתה מברך את הברכה הזאת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצווה וציוונו להפריש תרומות ומעשות, אבל ענייננו את הברכה הזאת, אם כן, ברוב הפעמים אתה נאמר. ואז אתה אומר, שימו לב, אחד ממאה שבידי יישאר בטבלו. דהיין, יש לי כאן עכשיו אחד ממאה, פלוס עוד קצת, נכון? זה אחד ממאה. אני רוצה עכשיו, הרי כל זה אגב, מה נקרא עכשיו לפני ההפרשה? כל זה טבל. לפני שאנחנו מפרישים תרומות ומעשרות, רבותיי, כל זה טבל. ברגע עכשיו, אני עושה אומר כזה דבר. אני עכשיו רוצה שמה שיש לי ביד, האחד, יש לי כאן אחד ממאה, שהוא יישאר עכשיו טבל. שהוא יישאר טבל. עוד מעט תראו למה. והיתר, בצד צפון, היתר הכוונה היא כל זה, כן? כל זה. כולל זה הקטנצ'יק הזה, יהיה תרומה גדולה על הכל. רק רגע, רק שנייה אחת, רק שנייה אותו, רק שנייה שנייה, לא, לא. שווה תבלו. לא, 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 עוד פעם, סליחה, היתר, היתר שביד שלי, היתר כאן, זה יהיה תרומה גדולה על הכל. זה נשאר טבל, הרי כל זה טבל, ואני רוצה שגם זה יהיה טבל, כן? אני רוצה, זה טבל. אני לוקח עכשיו רק את המעט הזה, שהוא יהיה תרומה גדולה, על הכל יפה. האחד ממאה שבידי, זה, ועוד 9 חלקים כמותו, זה כל מה שנשאר כאן, נכון? שבצד צפון של הפירות הללו שלפניי, הרי מעשר ראשון על הכל. לפני שאני נותן כאן עוד תרומת מעשר, אני צריך להגדיר שזה מעשר ראשון. איך אני מגדיר? משפט מאוד יפה הוא כתב כאן. מה, האחד חלקי 100 שבידי, פלוס 9 חלקים כמותו, כל זה בדיוק עשירית מכל זה, זה מעשר ראשון שאני צריך לתת ללוי. למה אנחנו כולנו לא נותנים את זה היום ללוויים? תוכח שאתה לוי! אף אחד אין כאן הוכחה, מוציא מחברו עליו הראיה, אין לך ראיה, אין בזה קדושה, אני אוכל את זה בסדר. אבל אני צריך להפריש, אני צריך להגדיר. אז בצד צפון, שימו לב, זה באמת כאן יוצא. החלק הזה הוא בצד צפון. ממש, שם זה הצפון מזכיר לכם. בצד צפון של הפירות, כל זה עכשיו הוגדר כמעשר ראשון. עוד פעם נקרא, האחד ממאה שבידי, זה. ועוד 9 חלקים כמוהו שבצד צפון של הפירות, הללו שלפנה עליהם מעשר ראשון על הכל. וזה האחד שבידי יהיה תרומת מעשר. אחרי שהגדרתי את זה כמעשר ראשון, אז אני כבר יכול להגדיר תרומת מעשר. תודה. כן, נכון, מצוין. כן, מה? איזה נוסח? מושא שבסידור. זה אותו דבר, אגב. לא, זה די דומה. אני אראה לכם את הרגע, אני אעבור גם על זה. בוא נגמור כאן מה שיש לכולם. העיקרון הוא אותו עיקרון בכל הנוסח. אני חושב שיהיה טבע. כן, אוקיי, אוקיי. בוא נמשיך, רבותיי. אז בעצם מה עשינו עד עכשיו? מצוין. הפרשנו תרומה גדולה, זה. הפרשנו מעשר ראשון, הגדרנו מעשר ראשון, והפרשנו תרומת מעשר. שתי אלה זה תרומה לכהן, זה הפרשתי ללוי אבל לא נתתי, מה שעשיתי עד עכשיו רק הפרשתי, את זה אני אתן לכהן, אין כהן, חבל גם לכהן אסור, גם לי אסור, אנחנו נזרוק את זה לפח, אבל, או שנשרוף את זה כדת הגמרא כעיקרון, אבל עד עכשיו הגדרנו, בוא נמשיך הלאה, אחד מעשרה, אני ממשיך, אתם איתי, אחד מעשרה שבצד דרומן של הפירות הללו, הרי הוא מעשר שני, רבותיי, צד דרום,
לוקח כאן, הרמתי 10. המעשר הזה הוא מעשר שני. כך הוא יאמר כמובן בשנים א', ב', ד', אל השמיטה, ואם הוא עומד בשנה הזאת כמו השנה, אז הוא יגיד, הרי זה מעשר אני. חבר'ה, אתם לא צריכים להרים את זה. אני מראה לכם. כל מה שאני עכשיו מראה, כשאתם בבית עושים את זה, אתם לא צריכים להרים שום דבר. הדבר היחיד שאתם עושים זה בהתחלה. שמים את כל הפירות, לוקחים משם מאית פלוס את זה, כל השאר אתה רק אומר, אתה לא צריך להצביע, אתה לא צריך להראות ולא להרים ולא לתת. אלא אם כן מעשר, אני עוד מעט אני אדבר על מעשר. מה? אני יכול לשים את הפרי מעל הערימה, וזה בסדר. לא, צריך להפריד את זה. ממש להפריד. אתה לא חייב להחזיק ביד, זה נכון, אבל להפריד את זה, לא לשים על גבי. ברור, ברור. לא לשים על גבי. אתה יכול לשים את זה בצד, לשים את זה בכלי, ואגב, כמובן אתם לא צריכים לסדר את זה בצורה הזאת, אני כאן רק מסביר. יש לכם ערימת פירות, זה יכול להיות בתוך כלי, זה יכול להיות בסקית ניילון, זה יכול להיות על גבי השולחן, ביחד, לא צריך להגדיר כאן את הדברים. בסדר? הלאה. אם יש אשכוליות ותפוזים, צריך לקחת. שאלה מצוינת, אני אענה על זה עוד מעט. יחוז, נגמור. בואו נדבר, נגמור לדבר עכשיו על סוג אחד, יש לי כאן עכשיו רק תפוזים, בסדר? כמה מינים, נדבר מיד. ואז, כאשר אני לוקח את המעשר אני, שני, כעיקרון, נגיד, בשנים עבדה, הרי עכשיו מה צריך לעשות עם זה? הרי אין לנו מה לעשות עם זה. אני אקח את זה עכשיו לירושלים, יש ירושלים, אבל מה אין? מקדש. לא צריך בית מקדש? צריך טהרה. מה אין? טהרה. אתה צריך לאכול את זה בטהרה, ואין לנו טהרה. אף אחד מאיתנו לא טהור כדי לאכול את זה בירושלים, אז ממילא אנחנו אין לנו מה לעשות עם זה, או לזרוק, אבל חלילה וחס, למה לזרוק? למה לזרוק? צריך לאכול בו. באה התורה עצמה! ואמרה לנו, יש לך בעיה אחרת, גם כשבית המקדש קיים, וגם כשיש טהרה, יש פרה אדומה ויש הכל. תגיד לי, לי יש טונות של פירות, אתה יודע כמה זה מעשר מן הטונות הללו? יש לי 10 טון, טון! איך אתה רוצה שאני אעלה טון? יש היום מסעית? יש לי 1,000 טונות! אני צריך 100 טון לעלות לירושלים, איך אני אעלה? באה התורה אמרה, וצרת הכסף בידיך. באה התורה ואמרה פתרון, אפשר... מה? למכור, נכון, ולקחת את הכסף, זה נקרא במילה אחרת במקום למכור מה? פדיון, או במילה נוספת? חילול, לחלל, כי יש בזה קדושה של מעשר שני, אני מחלל את זה לחולין, ועכשיו, הכסף שבידי הוא קדוש, הפירות הללו הם חולין, כולם יכולים לאכול חופשי, כן? זה כבר לא מעשר שני, הכסף שבידי אני נוסע לירושלים עם הרכב, או ברכבת המהירה שתהיה, ואז שם אני בא, ובכסף הזה קונה את כל הפירות באותה כמות שהיה לי, כי זה המחיר, בשוק קניתי, ואת הפירות הם שם, אני צריך לאכול בירושלים. אתם תגידו לי מי מסוגל לאכול שם טונות, באמת מה שהיו עושים, היו מחלקים, וזה זה באמת ירושלים, פירות וכל. אבל גם אפשר לקנות כל מיני אוכל. גם כל מיני אוכל, אתה לא יכול לקנות את הפירות, אמת בעצם, אתה יכול לקנות בשר, אתה יכול לקנות שתייה ולחם, אני כאן רוצה לראות מה אתם עוד אוהבים, בקיצר, כל זה אפשר. אבל אם נו כתב את הפירות מהקציר היום, כן? אבל אתה צריך בעצם להרטיב אותם. אתה צריך? להרטיב. יפה, יפה, נכון. אבל הכוונה שם הייתה מאוד מאוד מעשית. כן. נכון. לתת פרנסה לתושבי ירושלים, נכון מאוד, נכון מאוד, אחרת, כי היו קונים מהם, בעיקר הפרנסה של תושבי ירושלים היה ממכירת דברים, מאכלים לכל אלה שמביאים מעשר שני ונטע רווי. אני רק אזכיר את ההערה שאמר לנו כאן גדעון אמר נכון, שכדי, הרי זה בינתיים עכשיו הכל טהרה, אתם יודעים שהכל כל מאכל, כל גידול, כמו גם כל כלי, כדי שהוא יקבל טומאה, אנחנו טמאים, כולנו טמאים, אבל אם אני נוגע עכשיו בכלי הזה, הוא לא יקבל טומאה, בכלי הזה, זה לא כלי נחשב, כן, בכלי הזה הוא לא יקבל טומאה, אלא אם כן, הכשרנו אותו לקבל טומאה, איך מכשירים לקבל טומאה? על ידי שמרטיבים את זה במים או באחד משבעת המשקים, ואז מיד נטמא, אז לכן הפירות הללו הם עדיין לא טמאים, ואני עכשיו הולך, אז לכן הוא אמר, טוב, שככה כותבים רבים מהפוסקים, באמת, להרטיב את הפירות האלה. קצת טיפת מים לכל אחד, ומאותו רגע כבר הם מרימים אותם, הם מיד מקבלים טומאה וגם... אני קצת בבית, אני קרוב בין זוגים, כי הוא עושה הרבה מאוד מעשרות. שכוח, שכוח. הייתי קורא לאבא
המחיר שבו, ותקטקו כמה שאתם רוצים, תעשו מסכות. יישר כוח מאוד. עוד מעט נדבר רגע על מעשר עני. הלאה. אז עד כאן אנחנו בעצם הבנו. מה אני בעצם עכשיו אמרתי? זה מעשר שני. צריך לבדוק. אז כמו שהתורה אמרה לגבי בגלל הכמות, היום אין לנו בעיה של כמות. בעיה של כמות לא הבעיה. הבעיה היא שאין לנו מה לעשות איתם. אז אנחנו פודים אותם. אבל אנחנו לא נבדוק אותם בשביעה, אבל חבל על המיליוני שקל שאני צריך כאן לשלם על הטונות בלתי הנגמרים. אלא אנחנו פודים אותם בפרוטה. לוקחים 10 אגורות, לוקחים שקל, כן, ב-10 אגורות פרוטה, עכשיו אני אקח שקל, ואני פרוטה מתוך השקל, כן, אז אתה לא צריך להיות מודע לכמה פרוטה היום, פרוטה עם 8 אגורות, 9 אגורות, זה וזה. נכון, נכון, אני מיד אציע את זה. אבל בכל אני אומר, נכון מאוד, אני מיד אציע את הדברים, אבל קודם כל אני אומר מה לעשות עכשיו. אז אם כן, אתה פודה את כל המעשר שני על פרוטה, את הפרוטה הזאת אתה אמור אחר כך לזרוק. אתה יכול 200, אם זה שקל, אני יכול לעשות את זה היום 10 פעמים לפחות, כן? 10 פעמים, כל פעם אני עושה על פרוטה מתוך השקל, על אותו שקל. אגב, בסוף אני צריך לזרוק. אחרי שיש לי שקל, כבר 10 פעמים הפרשתי ופדיתי, אני יכול לקחת את השקל אותו או הזה, ולחלל אותו על פרוטה משקל אחר. הוצאתי את השקל הזה, וככה כל הזמן שחק. גם זה אפשר. אני עוד מעט אציע לא לעשות את זה, כי יש בזה עוד כמה הלכות שאני בכלל לא אדבר עליהן, מה שנקרא פרוטה חמורה ועוד. עזבו. מה שעכשיו אמרנו, עם מעשר שני, ושוב אני לא צריך להצביע, אני לכם מראה מה עשיתי עם עשירית, אני בעצם את הכל, רק את זה לוקח ביד. בסוף מה אני עושה עם זה? שם בשקית ניילון, פני קדושתו, שאני לא אשים את זה ישב בזבל, שם בשקית ניילון. אם יש כאן מישהו עוד היום אולי ששורף, שישרוף, אני לא. ושם את זה בשקית ניילון לפח, שלא יתקלקל בפח. ואז אתה בעצם אומר את כל... עכשיו, זה עם מעשר שני. מה יהיה אם זה מעשר אני? והשנה הזאת למשל. השנה הזאת, שנה שלישית, מעשר אני. אני אמור בעצם לקחת את זה, עשירית מכל הפירות, ולתת לעניים. להגדיר מזה אני רבותי זה לא בעיה. אם אנחנו דיברנו אז על אני, הגמרא מדברת על 200 זוז, זה פעם. היום יש לנו הגדרת אני מאוד מאוד פשוטה. מי שלא יכול לגבור את החודש, מי שנמצא באוברדרפט והוא אין לו את האפשרות למכור ולהשיג כספים כדי למחוק את האוברדרפט שלו, הוא בגדר אני. נקודה, פשוט ביותר. אדם כזה, לכאורה אני אמור, לתת לו מעשר אני. אלא מה? מעשר אני זה שוב רק כאשר בוודאות הפירות הללו לא הופרשו מהם תרומות ומעשרות. אבל אם אני עושה את זה, דהיינו, בכל המקרים שהם לא ירקות פירות שאני מגדל, שתמיד זה הכל רק ספק, אז מהי? אז ממילא אני גם לא חייב, תגיד לי, אתה אני, אתה רוצה את זה? תוכיח שזה באמת מעשר אני, זה לא בטוח. עדיין מוצאים לחברו. אז כמו שלא נתתי ללוי, אני גם לא חייב לתת לעני. אבל אתם, אלה שיש להם בבית גידולים, אלה שיש להם בבית גידולים, צריכים לתת לעניים. מי זה עניים? לכאורה, כל בחורי הישיבות שיושבים ולומדים תורה, נפסק על ידי כל גדולי הפוסקים, הם בעצם, אין להם הכנסה עצמית שיכולה להחזיק אותם. זה יכול להיות אברכים, זה יכול להיות גם הבחורים עצמם. ויש רבים שנותנים את המעשר אני הוודאי, אני כמעט לא יוצא. אני לא מדבר על מעשר כספים, כן? כל מה שאני עכשיו אומר לא קשור למעשר כספים בכלל. אני מדבר על מעשר אני, שאני הקטן כמעט אף פעם לא נתתי מעשר אני, כי אני, כשאני מפריש במקרים מסוימים מאוד, אני מפריש רק מדברים שאני קונה במקומות שאני לא בטוח וכו', אז הכל ספק לי, אני לא מגדל כלום. כן? והרבה פעמים כשמישהו נותן לי כאן, וברענן מדברים שלו, אז הוא אומר, כבר הופרש. רב, אל תדאג, כבר הופרש. בסדר. אז אם אני לא, אם אני סומך עליו מצוין, אם אני קצת חושש, אז אני אפריש, אבל זה גם יהיה מספק. אז מעשר אני לא נותן. אבל מי שכאן, ודאי החקלאים, שמדברים על הפרשה עם ברכה בוודאי, בכמויות ענן זה צריך להיות מעשר, 10% מכל היבול שלהם. אז תדעו לכם שיש הרבה מאוד חקלאים בארץ שמעבירים מסעיות של מעשר אני לישיבות. עכשיו, אפשר לתת אבל גם לעני, אני, בסדר, אני. עכשיו תגיד לי... אם יש זקנים שמתקיימים מביטוח לאומי, זה אפשר לתת. נכון, לא. אם הם מתקיימים מביטוח לאומי, אז יש להם. אז הם מתקיימים. אם קשה להם להתקיים מביטוח לאומי, מההכנסות שלהם, הם מתקשים מאוד וצריך לעזור להם, אז הם כבר בגדר עני. עכשיו, תקשיבו טוב, פטנט. כל מה שאני אומר, אגב, כתוב, אבל אנחנו לא נקרא, אני הכל מסכם. יש פטנט, תשמע.
יש לך בבית עץ לימונים, רימונים, עגבניות, מלפפונים. עכשיו, כל פעם אני כאן לוקח איזה 10 לימונים מכניס הביתה, מפריש, יש בקושי לימון אחד, אפילו פחות מלימון. מה ניתן לה אני? אני לך כל פעם לחפש אני לתת לי לימון. גם בושה, לפעמים זה רק חצי לימון. בושה. פטנט, מאוד טוב. וגם כל פעם הולכת לחפש, אני עכשיו רוצה לאכול. פטנט הוא. שלא, אתה מכיר איזה אני אחד, שהוא ודאי אני. אתה נותן לו בתחילת השנה, אתה עושה איזשהו שיקול דעת, כמה אני מהעץ הזה יהיה לי כאן? 100 שקל כל השנה, 200 או 50, כל אחד עם מה שיש לו, כמה אני יצא לי בערך מעשר אני שנתי. אני נותן לו הלוואה, ככה אני נותן לך הלוואה, 200 שקל. עכשיו אתה, הוא צריך להחזיר לך את ה-200 שקל. ה-200 שקל אלה הם שלך כעיקרון. נתתי לו הלוואה שישתמש. אתה כל פעם שאתה מפריש תרומות ומעשרות מהפירות שלך, הוודאים, אני מדבר על טבל ודאי, אתה בעצם עכשיו אומר, יש לי כאן לימון אחד, יש לי כאן 5 לימונים, לא משנה. סתם אני אומר כל הזמן לימונים, כן? כל הדברים. ואני מוריד מהלוואה. אני כל פעם מוריד מהלוואה. אתה לא חייב להחזיר לי עכשיו את 5 שקלים, את השקל, את 10 שקלים, אתה לא חייב להחזיר. אני לא צריך להגיד לו את זה אגב. אני לא צריך להגיד, אני עושה לעצמי חשבון. בסוף השנה, אני אגלה לכם, אתם הבנתם טוב את הפטנט במקום כל פעם מחפשנים. למי שיש ודאי, אני לא עושה את זה. כי אני אין לי שום דבר ודאי, אבל הבנו. אז בעצם פתרנו את כל הבעיות. אם אני מסכם באופן הכי מעשי, הנה, יש לי כאן פירות, אני לוקח קצת יותר מ-1 חלקי 100, מחזיק את זה ביד או שם בצד. יש עוד דין שנקרא מן המוקף, רבותיי, זה דין חשוב ביותר. כשאתה מפריש תרומות ומעשרות, אני לא יכול להפריש על מה שיש לי בחדר ההוא ובחדר הזה, זה צריך להיות ביחד. המוקף שצריך להיות ביחד, אתם יכולים לראות מי שרצה אחרי זה גם כאן. אתם יודעים מה, תראו רק בעמוד 290 רק את הסיכום של הדברים במקור 29, כמה שורות, כן? אבאר 3 דינים בזה של מין המוקף. א', אם הם בלא כלי כלל, דיינו את זה רק בחדר, אין צריך אפילו נגיעה, שהפירות ייגעו באחד השני, כל הפירות הללו כאן לא צריכים לגעת. ואפילו מרחוקים, יש לי שם קצת פירות, אבל זה כשלא בכלי, מפוזר. אבל צריך להיות בתוך אותו בית. ואם הם בתוך כלי, אז אם הכלי הזה הוא פתוח, אז צריך הקפה. מה זה הקפה? מן המוקף, והוא קירוב ונגיעת הכלים ההדדי. יש לך פירות בכמה כלים, שהם יגעו הכלים אחד בשני כשאתה מפריש מהם. אם הם סתומים, יש לך כאן כלים סגורים וסתומים, שאתה רוצה להפריש מכולם, זה לא בעיה, אז זה בעיה, אתה חייב שזה יהיה פתוח. יפה, זה מן המוקף. אז אם כן, אתה לוקח את כל הפירות, לוקח אחד קצת יותר מחלקי 100 ביד, ואומר את הנוסח הזה, או את הנוסח הזה, לא משנה רבותיי. אני יכול לקרוא אתכם את הנוסח הזה, אין לי זמן. כן? לקרוא, זה אותו רעיון. גם אם זה במילים שונות, זה אותו עיקרון. ואז בסוף, אם אנחנו בשנה של מעשר שני, אני שוב לא מגדיר, אני כבר לא צריך להגדיר כלום, הכל אצלי כאן עכשיו ביחד. כן? לא צריך להראות ולא כלום. אני אומר את כל הנוסח ומה שבצד צפון, צד צפון. מה זה משנה איפה אני עומד ומה? צד דרום, צד דרום. וזה מה שבידי, זה מה שאחד ממאה שבידי, אז זה בידי. גם אם זה בתוך כלי הדבר הזה, זה נקרא בידי. בידי זה לאו דווקא יד, יד זה גם כמו כלי. ואז, אם זה מעשר שני, אז אתה תעשה גם את החילול. וכאן אני מגיע עכשיו למה שזרקו כאן כמה יהודים יקרים, שאני ממליץ מאוד מאוד לכולם. ישנם שני מקומות בארץ, שניים שאני מכיר, הם המוכרים, שהם, בגלל שאמרתי לכם שהסיפור הזה של פדיון מעשר שני, הוא סיפור גם סבוך, ואז גם אתה צריך תמיד לשמור את המטבע, ולזכור כמה פעמים חיללתי כבר על השקל הזה, וגול כל פעם לחלל, ויש גם עוד כמה הלכות של פרוטה חמורה. הכי טוב זה להיות מנוי על קרן. יש במכון התורה והארץ קרן כזאת של מעשר שני, ויש גם בירושלים במכון ההלכה קרן שנקרא קרן המעשרות. בקרן הזאת מה הם עושים? יש להם חדר, מלא מטבעות. על כל מי שמנוי אצלם, אני מנוי במכון התורה והארץ כבר שנים. כמעט שאני לא צריך אותם. אבל אני מנוי, מכון התורה והארץ, תדעו לכם, זה סתם בסוגריים. זה מקום ענק שיש לנו שם, הנשיא של המכון זה הרב יעקב אריאל, יש שם הרב יהודה עמיחי, יש שם הרב, גם הרב זולדן, הרבה הרבה רבנים שם עובדים. והם מוציאים ספרים, הם פותרים את כל הבעיות, יש להם בית דין, יש להם תשובות לשאלות, אם יש לכם איזה שאלות בבית, על מה אני עכשיו עם זה אני עושה וזה וזה וזה, כל מה, הם מומחים בענייני מצוות התלויות בארץ, והם מוצאים תשובות לשאלות,
ותיכנסו במכון התורה והארץ בגוגל, אתם תראו אתר מדהים. אז זה גם תרומה להם. אבל עזוב, זה כאן עכשיו עם תרלת. ואז יש להם חדר מטבעות, ואתה לא משנה כמה שאתה תפריש. כמה שתפריש, כל פעם אתה אומר, אתה לא צריך לחלל ולא מטבע ולא כלום. אתה אומר, את הנוסח, הם שולחים לך נוסח, זה נוסח דומה לזה, רק במקום שם למטה, איך כתוב למטה? תראו, מעשר שני, השורה לתחתונה בעמוד 291, מעשר שני זה יהיה מחולל הוא וחומשו על שווה פרוטה במטבע שאיחדתי לחלל עליו, אז אתה צריך להראות את המטבע. אבל אם אתה מנוי, אתה לא תגיד על מטבע שאיחדתי. על מטבע אתה תראה את הנוסח, המטבע שאיחד קרן המעשרות, מטבע שאיחד המכון התורה והארץ, לא משנה, אתה אומר את הנוסח ואתה לא עושה שום דבר. שמעתי שאפשר להגיד, אני מפריש לפי מה שכתוב מה עכשיו שאומר שמואל? שימו לב. שמואל אומר, תשמע, אני עכשיו נמצא ברחוב, בבית יש לי את הנוסח, אבל אני באתי כאן להתארח אצל ינקל. הוא נתן לי לאכול, הוא לא שומר תורה מצוות, אני לא יודע. אז תשמעו, הבעיות של כשרות יש במאכלים מבושלים וכו', פירות, ירקות, מה יכולה להיות בעיה בירקות? רק דבר אחד, שלא יפריש תומות ומשהו. אז אתה יודע מה, אז אני יפריש, מה בעיה, אני אקח. הוא נותן לי עגבנייה לאכול, אקח טיפה מהעגבנייה. אני זוכר את הנוסח. אז יש היתר של החזון איש, היתר של החזון איש. לא כולם יסכים עם היתר הזה. זה היתר מעניין מאוד של החזון איש, יכול להיות שהוא מביא את זה אפילו כאן. והיתר הזה אומר, כן, הנה, אתם יכולים לראות במקור 33, אתם רואים מקור 33, החזון איש, מי שיש לו נוסח כתוב להפרשת אומות ומעשרות על פי חכם, והוא בדרך, ואין בידו הנוסח, אין לו בקיא גם להפריש. פשוט לוקח יותר מאחד ממאה, ואומר, יחול הכל כמו שכתוב בנוסח שיש לי בבית. בנוסח שיש במכון התורה והארץ. וזה מועיל. סך הכל לקחתי את זה, אני אשים את זה אפילו בכיס, עכשיו אני אשים את זה בזה, ולא משנה מה שאני אעשה את זה, אני אשים את זה בצד. אבל אני אפרשתי ואני יכול לאכול. בפירות רק, מה אנחנו צריכים להקפיד עוד דבר אחד, שאנחנו נדבר עליו בהם. שלא יהיה אורלה, שלא יהיה אורלה, כן? אבל תרומות ומעשות אין לנו שום בעיה. אז אנחנו יכולים לעשות את זה אם כן, בבית, כל אחד, עכשיו כשהוא מבין את זה לגמרי. עוד דבר אחד שאני רק רוצה, אז הבנתם? אז טוב, אני ממליץ, זה דבר שאתם פשוט בטלפון אחד, תרצו לדעת את הטלפון, תכתבו מכון התורה והארץ, במחשב בגוגל, נותן לך אשר טלפון, בטלפון אחד, אתה משלם, לא יודע כמה זה עולה היום, אני כל שנה עושה את זה, אני לא זוכר, 60. עכשיו, אם אתה רוצה להיות גם מנוי, רק על, גם על מעשר אני, גם על זה הם יכולים לפתור לך. אתה שיש לך נגיד בבית עצים, ואתה צריך לתת לעניים, נתת לכם פתרונות. אתה אומר לצע, אני לא רוצה להתעסק עם זה בכלל. לא במעשר שני ולא במעשר אני. אז הפתרון הוא פשוט. הם! אתה משלם גם על זה עוד, אני לא יודע כמה, 40 שקל אולי לשנה. והם, אני שאלתי כמה הם נותנים, אני יודע גם כמה הם נותנים היום לכל אני. הם עושים את ההלוואה הזאת. הם מלווים. בשביל כל המנויים הם מלווים. הם מלווים 25 שקלים למנוי. זה אני יודע. ואני יודע את זה מלפני שנה. ואתה מבינים? ואתה גם בזה כבר נתת לעניים ודאי. אם כל פעם אתה כאילו מוריד ממה שנתת לעניים הלוואה, אתה מוותר על ההלוואה. יש עוד פתרון. מה? בבית ואז לתת את זה לעניים. בסדר, אין בעיה. אין בעיה. אז אתה צריך פשוט לדעת כל פעם כמה להעריך את המעשר עניים. גם זה פתרון. ולתת את זה לעניים ודאי, בסדר. אני באתי כאן להקל על הראש של כולם. כלום אתה לא מחזיק בראש. כל פעם, אפילו בטבל ודאי, שיש לך בבית, או שאתה בחנות, או שאתה קונה באיזה מקום, שהוא לא בוודאות, זה מה שאתה עושה. ידידיי, האם זה קודם כל אחד הבין, אם יש איזו שאלה מעשית, יש לנו שתי דקות, דקה וחצי אפילו. אם אני קונה בסופר, כשאתה קונה בסופר פירות, תקשיב טוב, לדעתי היום, לפי מיטב ידיעתי, הסופרים, רוב רובם של הסופרים, הם מסודרים, עם קשרות של רבנות, מה שאתה כן צריך לעשות, זה מדי פעם כשאתה קונה בסופר קבוע. אם אתה הולך לסופר מסוים, אתה חייב לראות את הקשרות בעיניים. יש להם תעודת קשרות, ששמה כל יום, בתעודת קשרות כתוב, כל יום מגיע נציג הרבנות המקומית, בכל מקום שהם זה ברעננה ורעננה, והוא מפריש. ואני חושב שאפשר לסמוך על זה, ולא צריך להפריש בבית. אתה נוסע לאיזה מקום, אתה קונה בחנות פרטית, או אצל אדם פרטית, או ברחוב אחוזה, יש לפעמים כל מיני... אז אתה קונה שמה, אתה תפריש. עכשיו אתה מבין, אם אתה מנוי, אז בכלל, אז אתה רק לוקח עם כן, מוריד שמה, אחד יותר ממאית ממה שיש לך כאן, זה יכול להיות ארבע פירות, תותים, אתה מוציא, חצי תות, יש לך איזה כבר יותר מאחד ממאה, כמה שיהיה, מכל התותים שיש לך. ואתה אומר רק את הנוסח, וזהו, ואתה שם את זה בשקית וזרוק, ואוכל. שום דבר.
היה חשוב, כי הרבה מהפוסקים אומרים שאתם צריכים להבין גם מה שעושים. כי, אז אני חושב שעכשיו אתם מבינים, וכבר יכולים רק לעשות ולהפריש. מה, מה? אוקיי, אוקיי, נכון. פעם זה היה כולם מתנובה. חלק עכשיו זה הסופרים עצמם, במחסן המרכזי של הסופרים, רמי לוי וכן הלאה וכן השופרסל. אז אני חושב במקומות הגדולים, או גם במקומות קטנים שאתה מכיר, אבל כשאתה הולך למקומות מסוימים, דיינו, דיינו, מי שקונה, ברוב המקרים, רבותיי, לא צריך. למי שיש בבית, ודאי וודאי שצריך. עכשיו, מה לא דיברנו עד עכשיו, אני נזכר, משפט אחד שיהיה בפעם הבאה, למרות שכבר רציתי לגמור, זה רק להגדיר מה זה מעשר אני ומה זה מעשר שני. איך אני יודע עכשיו על איזה פרי מסוים? בגדול, אז יש כאן איזה דברים, בגדול הרבה פעמים אנחנו לא נוכל לדעת, ולכן בנוסחים השונים יש כתוב, גם כאן אולי, אם זה מעשר שני אז כך, אם מעשר אני עושה כך, אם אתה תגיד את זה תמיד ככה, ואתה גם מנוי, אתה גם יצאת, אני לא יודע לפרי הזה מאיזה שנה הוא מאמה, והכל מסתדר. יום טוב לכולם. אני הייתי מחמיר כל הזמן.